נצרת עילית היא מין מקום כזה, שכנראה, אם אתה מגיע ממפלגה א', מפלגה ב' פוסלת אותך, ואם אתה מגיע ממפלגה ג', א' וב' פוסלים אותך. בנצרת עילית, אתה לא יכול לרוץ ממפלגה א', ב' או ג'. הכסף שיגיע לנצרת עילית מגיע ממקומות... אני לא אלך עם אף מפלגה כתומכת אותי, אבל כן, הם יעזרו לי בתהליך תכף נדבר על העתיד, מה מתוכנן, כי את דיברת על חינוך ועוד הרבה דברים, ואת צודקת. ממקום 66 ל-101 יש לזה משמעות. כשאנחנו בוחרים ראש עיר, ותבדקו את מה שאני אומר, 95% מראשי הערים במדינת ישראל נבחרים או נבחרות בהיכרות אישית ובאמונה בבן אדם שיודע... אני מעדיף שהוא ייתן מיליארד שקל לנצרת עילית בשביל אינטל צפון. וכשאנחנו נפתח פה אינטל עם 1,500 מקומות עבודה, שבמעגל הראשון זה 1,500, במעגל השני זה עוד 3,000-4,000 מקומות עבודה, זה בדיוק ההבדלים בינינו. ולכן, אם היה מועלה לראש ממשלה אינטל צפון, יכול להיות שההחלטה אינטל צפון יהיה ממוקם בנצרת עילית, אזור תעשייה ציפורית, גם אם צריך לישון אצל ראש הממשלה, וגם אם צריך לשכנע 120 חברי כנסת, או את הקבינט של התשעה, שהם ירימו לכם דוגמה משבוע שעבר. שבוע שעבר נחנך פארק תעשייה בנצרת. אתם יודעים מי חנך אותו? כן? מצוין. נשיא המדינה שמעון פרס עם סטף ולכן, כשאני באתי וראיתי 1,000 מקומות עבודה של הייטק שנפתחים בנצרת ולא בנצרת עילית, זה כאב לי הלב. אני יכול להגיד לכם, את זה כבר פספסת. אני בא לפה כי אני רוצה להשקיע בנצרת עילית, כי אני רוצה את ילדיי פה. כי אחרת הם לא יהיו פה. כולנו נכשלנו, שזה המצב. עכשיו, יש לנו פה מצב שיש פה הזדמנות לקחת ולשנות את זה. אני מגיע ממקום מאוד פשוט. אני מאוד ריאליסט, מאוד ברור. אם אני לא טוב, אני צריך לשים את המפתחות ללכת הביתה, ללכת לאיפה שאני טוב. מאוד פשוט. אצלי כישלון זה בפרמטרים ברורים. אם אני לא הצלחתי לשפר והבגרויות בנצרת עילית ירדו, אני נכשלתי. אני מגיע ממקום שאני מבין שאם לא נייצר מקומות עבודה, אם לא נייצר פה עתיד לילדים שלנו, גם אנחנו לא נהיה פה. זה מאוד ברור לי. עכשיו, או שנייצר עתיד לילדים ויהיה גם לנו עתיד, או שהעיר ואם יש היום שליש מהעובדים בעיריית נצרת, עזוב, בוא ניקח שליש. אתה יודע, אז אם יש... מה משנה? אני יודע חד וחלק שתושבי נצרת עילית יש אנשים מדהימים. הם יכולים להיות מנכ"לים, הם יכולים להיות בתעשייה, הם יכולים להיות בכל מקום. הם לא יכולים לנהל אגפים ותחומים בעירייה, קשקוש בלבוש. לצערי, כן, מה שקרה לנו, אני אביא את זה למועצת העיר, אני אבקש את תמיכת מועצת העיר, שיתנו לי את התמיכה, שזה יתבצע על פי חוק. כל מי שלא גר בנצרת עילית יהיה בעדיפות שנייה. כל התפקידים ייפתחו לנצרת עילית בלבד, על פי חוק, ואני אביא את זה למועצת העיר, ואני רוצה לראות איזה חבר מועצה לא ירים את היד. מספיק כוח, ואני אומר מספיק כוח, אנחנו נגיע למצב שיבוא פלוני אלמוני ויגיד לי, אדוני, אתה רוצה את היד שלי להצבעה הזאת של לתת עדיפות לתושבי חוץ? תביא לי את א' ב' אם אלפסי ביוקנעם משקיע 40% מהתקציב בחינוך, אז הוא יכול להגיע להישגים. אם בנצרת עילית משקיעים 28%, אז מה לעשות? אנחנו ב-101. ולכן אני אומר, תחום החינוך יהיה הראשון. דבר שני, זה תעסוקה. תעסוקה צריכים להבין מה רוצים להשיג פה, וכשאנחנו מבינים שיש לנו פה בעצם פוטנציאל אדיר, אם זה מבחינת תיירותית, אם זה מבחינת המיקום שלנו, ואם מבחינת איזה תעשייה אנחנו צריכים לטפל בלהביא את התעשייה הנכונה, ויש את הבסיס הנכון. זה אומר שאם צינור הגז, זה אומר שאם פתיחת חברות הנכונות. הדבר השלישי שאנחנו מדברים עליו, זה הנושא של ביטחון. וביטחון, מה לעשות? זה בבתי הספר, מחוץ לבתי הספר ובערים שלנו. ולכן התחום הרביעי זה לבנות לנו. ואני מדבר על סך הכל 2,000 נוספים, סך הכל 2,000 מקומות דיור לנו, לא לאחרים, לא לדתיים. יש את הדרכים החוקיות על פי חוק ועל פי דין לעשות את זה.